כל הטובים דפוסים. מכירים את המשפט הזה? כל מה שקשור ללמה אני לא נמצאת בזוגיות שאני רוצה להיות. מה מונע ממני להיות שם? מה הם המחסומים? מה הם המחשבות שמלוות אותי? בשיחה סופר סופר עמוקה, מרתקת ופרקטית עם האחת והיחידה. הדר זוהר, רק ללמוד ממנה. אל תפספסו, כבר מתחילים. הדר. היי. מה העניינים? איזה כיף לי להיות פה. איזה כיף לי שאת פה. אנחנו רואים ככה, בזמן שוויטלי ארגן לנו את הבדיקות של הסאונד, של המצלמות, ציוד, טופ, ויטלי, אין משהו שלך גם שלך. התקשקשנו ממש מעט על מציאת זוגיות ועל נושאים של משהו שמאוד מאוד התחברתי ומאוד אהבת שאת אמרת, זה שאנחנו יכולים להיכנס לתוך זוגיות מסוימת עם קשיים מסוימים שנדע לחפות עליהם, נגדיר את זה ככה, עוד מעט נפרק מה זה אומר, אבל זה יבוא לנו מה שנקרא בבק אופיס, בדלת האחורית, בתוך הזוגיות עצמה, נכון? נכון, ממש נכון? ככה. לגמרי. זאת אומרת, גם אם אנחנו הצלחנו לעבוד על עצמנו ועל הבן זוג שלנו, ויצרנו את הזוגיות במאמץ רב, שכבר כאן במילה מאמץ רב יש עניין, כי כשאנחנו באיזה מאמץ יתר, כבר אנחנו יודעים שאנחנו לא במקום הנכון, אז בעצם אנחנו אחר כך פוגשים את זה בזוגיות עצמה. החוזה הזוגי שלנו לא שוויוני בהגדרה, ולהחזיק חוזה זוגי לא שוויוני לאורך זמן, זה לא משהו שאנחנו רוצים להיות בו. אולי יכולים, אבל לא רוצים. את יודעת מה את מזכירה לי שאחד מהדברים הכי שכיחים שאני פוגשת לצורך העניין פה, זה, כלומר פה זה כאילו או בשיחות האישיות עם אנשים או בקורסים, זה פשוט, אני כל הזמן קוראת לזה עונה, וזה באמת עונה, אני מכרתי לו X, וכשאני אומרת מכרתי לו X, אנשים לא מבינים שהם מוכרים משהו. מה זה אומר? שידרתי שאני קשה להשגה, הייתי מאוד עמוסה בחיים האישיים שלי, הייתי מאוד מידתית בתחילת היחסים, וברגע שהתאהבתי, אז כל מה שהבאתי איתו השתנה. זאת אומרת, פתאום אני כבר לא שמה את עצמי בקדמת הבמה. עכשיו, זה מונחים שלי קדמת הבמה, היא לא דיברה ככה, אבל כאילו לא ידעתי להיות ראשונה. לא ראיתי את עצמי, לא הייתי קשובה לעצמי, ואני לא מבינה מה השתנה. למה הוא פתאום מתנהג אחרת? אני אומרת, רגע, מכרת לו משהו אחד, הוא התאהב במשהו הזה. נכון. וברגע שהוא הכיר את המשהו אחר, שהוא פחות, הוא יותר תלותי, פחות עצמאי, פחות עם סנטר, פחות מגובש, כן, זה פחות עושה לו את זה. נכון. לזה את מתכוונת? אז יש פה ממש שני דברים שאני ככה, בוא ניקח את הדבר הזה. אז כמו שדוקטור הרוויל הנדריקס אומר, בשלושה חודשים הראשונים אנחנו מביאים מוצר אידיאלי. אנחנו באים, החלקים האידיאליים שלנו, אנחנו לא רוצים להראות שום צד שהוא לא הצד, אני קוראת לזה הצדדים הנסתרים, הצדדים שאנחנו פחות רוצים להראות. אין לנו צרכים, אנחנו אנשים בריאים לגמרי, רגשית, נפשית, בריאותית, אנחנו לא מראים שום דבר, ואנחנו באים באמת אנשים אידיאליים, ואנשים מתאהבים בזה, איזה כיף, היא באה לטפל בי, איזה כיף, אני כל עולמה, אני האדם הכי חשוב לה, והרבה פעמים היא מרגישה את אותו הדבר. ואז הדבר השני שקורה, זה באמת כמו שאמרת, ברגע שיש רגשות, אז כל הסיפור מתהפך, כלומר, אני יכולה לשלוט בסיטואציה כל זמן שאני לא מעורבת רגשית, אבל once הלב שלי, מה שנקרא פה על השולחן, הפחדים עולים, וכשהפחדים עולים, אז שם אני... השיקול דעת נפגם. ממש בצורה הזאת, ואז יש באמת הצפה מאוד גדולה, אני אומרת הצפה, הכוונה שבאמת הצרכים הרגשיים שלי והפחדים שלי, שאני לא יודעת לתת עליהם מענה, הם יוצאים החוצה. ואז יש פה כן אלמנטים של תלות, ויש פה עניין של ציפייה מאוד גדולה שמולידה איתה אכזבה. ובכלל, את יודעת, אני שמה לב שאנשים מרגישים שהם יותר אוהבים את עצמם כשהם בתוך זוגיות. זה מעניין. אז אני ממש מסכימה, אבל יש גם את אלה שזוגיות כל כך מייצרת אצלם פחדים של דחייה ונטישה, שכל הצדדים הלא יפים שלהם יוצאים, הצדדים, כאילו היא מוציאה מהם את החלקים הלא יפים. זאת אומרת, אז באמת אנחנו מאוהבים בעצמנו ומאוהבים באדם השני, כי זה שיקוף. בסוף אני מול מראה, ואם מישהו, אני מורשה לעצמי להאמין שהוא אוהב אותי, אז באמת אני אוהבת אותי יותר.
אבל כשאני לא אוהבת אותי, כמו שאמרת לפני שהתחלנו, שהכל מתחיל מהמערכת יחסים שלנו עם עצמנו, שאני לא אוהבת אותי, אז אני לא יכולה להאמין שהוא אוהב אותי, ואני כל הזמן עסוקה בהוכחות, במבחני אהבה, והאם הוא אוהב אותי, והאם הוא לא אוהב אותי, ואז בעצם השיקוף שמתקבל אצלי, הוא לא השיקוף של גם שיש את מה לאהוב, ואני מרגישה פחות טוב, ולפעמים הדבר הזה מייצר סטרס מטורף, שהוא הורס את המערכת יחסים, כי אני לא מפסיקה לעשות את מבחני האהבה האלה, כי אני לא מאמינה שבאמת באמת הוא אוהב אותי, וכל הזמן יש את האמונה הזאת, שאם הוא יגלה מי שאני באמת, אז הוא יפסיק לאהוב אותי. ואז אנחנו כמו באיזה מרדף הסתרה אינסופי, שמכניס אותנו ללחץ, ובסוף... אז בעצם אני אומרת שרוב האנשים משקיעים יותר בהגנות שלהם, מאשר בלהיות הם, וכשאני שואלת אותם, מי אתם? הם לא יודעים לענות על השאלה הזאת. הם לא יודעים, נכון. כי הם נורא מיומנים בלבחון גבולות, כמו שאת אומרת, ולהשקות את עץ החיזוקים האינסופי, ולעשות מבחני קבלה, ממש. מערכת התשה שלמה שאני באמת מאוד מאוד מאמינה שזה מאוד מאוד שוחק, ולראות עד כמה אתה רוצה, ואיך תגיב אם, והדברים האלה הם לא באמת אני, זה הפחדים שלי שמנהלים אותי. ואת אמרת מקודם את המילה מחסומים או חסמים, בואי תרחיבי על זה. אוקיי. אז באמת יש חסמים כאלה מאוד שכיחים במציאת זוגיות. יש את האמונות הרווחות, שאם זה לא קרה לי עד היום, אז למה שזה יקרה לי? יש את האמונות של כל הגברים השווים כבר דפוסים, שבגיל 36 כבר אי אפשר למצוא זוגיות, שבעידן שלנו לא מתחילים. המון המון אמונות, שהאמונות האלה מנהלות, הן הופכות להיות המציאות שלנו, כי האמונה שלנו יושבת על פחד ומייצרת התנהגות. ואז ההתנהגויות שנובעות מהאמונות האלה, הם גם הם חסם. בין אם אני נכנסת למיטה בדייט השני והשלישי, כי אני לא מאמינה שמישהו רוצה אותי או ירצה אותי, בין אם אני נמנעת פשוט מדייטים, הימנעות זה אחד החסמים הכי שכיחים שיש. אני פשוט, למה אני בכלל אטרח לצאת? גם ככה כל השווים דפוסים, או אני לא מאמינה שמישהו ירצה אותי. אז יש לנו אמונות והתנהגויות שמגיעות ביחד, והם בהחלט חסם. יש את התפיסה העצמית. זאת אומרת, כל זמן, יש אמונה של אם אני לא אוהב אותי, אז לא יוכלו לאהוב אותי. זו אמונה נכונה, אני אומרת לאנשים, אל תשנו אותה. להפך, תעבדו על המקום הזה, תלמדו לאהוב אתכם. אל תסכימו לקבל את זה שמישהו יאהב אתכם בלי שאתם תאהבו את עצמכם, זה לא עובד. שהאמונה של האנשים, קודם כל, היא מאוד על אוטומט. הם לא באמת עוצרים להבין שהעבודה היא מבפנים לחוצה ולא ההפך. זאת אומרת, הם ניזונים מתוך חיזוקים כדי להגדיר את עצמם, ולא ההפך. אבל אם אנחנו הולכים אפרופו על חסמים, כשאני חושבת, כאילו, כשאנשים אומרים לי, אני שואלת אותם למה הם לבד, התשובה הכי שכיחה, זה כן אף אחד בחוץ. דנה, את לא מבינה, השוק, כל הטובים דפוסים. בדיוק, כזה. ואף אחד לא מתחיל היום. ואת יודעת, יש את המקום הזה, ויש עוד שני דברים בהקשר הזה, שא' יש לי ציפייה שבדייט ראשון אני כבר ירגיש שזה זה, וזה לא קורה, זה קורה רק ל-11% מהאנשים בממוצע, שהם מתאהבים במבט ראשון. הרוב המוחלט בדייט רביעי, חמישי עד העשירי. זאת אומרת, זה לא קורה. שהקליק קורה, את מתכוונת? שהכימיה. אתה צריכה להיות כימיה בסיסית, לא איזה מה, אבל יש ציפייה שישר אני ארגיש, וזה לא קורה. וזה חסם מאוד בולט. כי אנחנו מגיעים בצורה, אנחנו אנשים מורכבים, זאת אומרת, המורכבות שלנו היא כזו שעד שאנחנו לומדים להכיר, ועד שאנחנו נפתחים, ועד שמישהו מולנו נפתח, ואנחנו באים בסטרס של הרעיון עבודה, ואם נתקבל ואם לא נתקבל על ידו, ומעבר לזה שלוקח זמן, יש כאלה שצריכים את הריח, ועד שאנחנו מייצרים מגע, רק אז אנחנו מבינים אם הריח עובר אותנו, זאת אומרת במוח שלנו, אם אנחנו מקבלים שדר שיש פה התאמה גנטית, ואז אנחנו בעצם יכולים להרגיש את החיבור. זה קשור למסוגלות שלי להכניס מישהו לתוכי, באמת אני מביאה איזשהו, אני תמיד אומרת, זה נשמע הרבה פעמים, כמו במפגשים ראשונים באימון, שנשמע שכאילו מישהו לחץ על הטייפ, ומספר לי את הסיפור שהוא סיפר כבר 1000 פעמים, אז ככה גם אנחנו הרבה פעמים מגיעים לדייט, אז לא מכירים אותנו באמת. ואז רגע אחד, והדבר הזה דורש התפתחות, דורש רגע עוד קצת, גם אנחנו מגיעים הרבה פעמים למודי ניסיון ותחיות ומכאובים, ורגע לבדוק את זה, ואם הוא אמר ככה, ואם הוא לא הציע לי שהוא יקפיץ אותי, ושהוא יבוא להסיע אותי, או אם הוא לא הוציא ישר את הארנק, או אם כל מיני דברים שאנחנו עושים. המון חוקים שמאוד מגבילים אותנו, גם יתרה מזה אני שמה לב שאנשים יש להם מאוד מה שנקרא איזשהו פרופיל,
שהם מאוד נצמדים אליו, למה אני מחפשת. רשימת המכולת, שאין דבר גרוע נכון, מזה בעיניי. ואז מדהים שאחרי שנים את פוגשת אותה או אותו, עם האנטיתזה כן. לרשימה, כי אין חוקים באהבה. אז אני מסכימה שאין חוקים, אבל את אמרת מקודם, אנשים קשה להם לדעת מה הזהות של עצמם. נכון. אנשים גם קשה להם לדעת מה הצרכים שלהם. נכון. זאת אומרת, לפחות בתהליכים אצלנו בזוגיות מעשית, אחד הדברים החשובים שאנחנו עושים, מעיפים רשימות מכולת ובונים קלסטרון. כלומר, הקלסטרון מתחבר לצרכים שלי. אני רוצה להבין מה באמת אני רוצה להרגיש, מי אני רוצה להיות שם, מה הצרכים שלי מהצד השני. וזו השאלה שהרבה אני שואלת, כמו שאמרת, מי אתה והם לא יודעים מה לענות, אז גם מה הצרכים שלך? כי הפוקוס של אנשים זה יותר על השלילה. הם יודעים להגיד מה הם לא רוצים, או גם אני אומרת את זה באחד מהפרקים הקודמים, שיש אנשים נטייה לבחור, דרך אגב, בפרק ב', את האנטיתזה לפרק א', אבל מי אמר שמה שנכון לי זה האנטיתזה של פרק א'. יכול להיות שאני מפצה על איזשהו חוסר, אבל זה לא אומר שזה באמת מה שאני צריך שיהיה לי. נכון, ואת נוגעת פה במשהו נורא חשוב, שהוא התדמית. זאת אומרת, אם דיברנו על חסמים, אחד החסמים העיקריים זה מאיפה אני בוחרת, מהמהות או מהתדמית. זאת אומרת, כשאני בוחרת תזה, ואז אנטי-תזה, או לפי רשימת מכולת, בדרך כלל מה היא תהיה? לפי מסננות אהבה שגדלתי עליהם בבית שלי, עם ההורים שלי, שאמרו לי שזה טוב וזה לא טוב, ורק אם הוא יהיה עשיר גבוה מצפון תל אביב, קצין בצבא, הוא מישהו שאני אמורה לאהוב, ואז אני מגיעה לדייט הזה, ולא. אני לא מגיעה, זה לא קורה לי. ואם את שואלת למה אין כימיה, כי אני מחפשת תדמית. וכשאני מחפשת תדמית, זה אחד החסמים הכי חזקים שיש. ובהקשר הזה יש עוד משהו, אם דיברנו על זה מקודם, אולי שני דברים שחשוב לציין פה, זה בעידן הזה, יש איזשהו חיפוש אחר משהו מושלם. אם אמרתי מקודם שהוא ישר אני אתאהב, אז גם אני רוצה שכאילו הכל אצלו יהיה מושלם, אבל אין דבר כזה, אנחנו מה שנקרא משתלמים ולא מושלמים, אנחנו תוך כדי תנועה לומדים להכיר, לומדים את עצמנו, את השני, לכל אחד מאיתנו יש את הבאגים שלו. והדבר הנוסף שקורה בעידן הזה, והוא אחד החסמים החזקים, זה הפומו. זה? הפומו. ה-fear of missing out והפובו, fear of better option, כל הזמן נראה שיש מישהו בחוץ. יותר טוב. בדיוק. מדויק יותר. שאני בפספוס. ואני לא יכולה לסבול את המילה מדויק, באמת. מדויק יותר, טוב יותר, נכון לי יותר. מה זה מדויק? אני כל הזמן אומרת שמדויק זה אומר, אני לא רוצה לשלם מחיר. תבוא לי 100. מוכן. את יודעת מה זה אומר? זה אומר שלאנשים יש קושי ביכולת העמקה שלהם. זאת אומרת, במקום, אני עכשיו יושבת פה עם מישהו, ואני, מה זה? אני נותנת לעצמי הזדמנות. אני לא רק נותנת לו, אני גם נותנת לי את ההזדמנות לבחון את הדברים בלי הרעשי רקע, בלי ה-back office של מה שמעתי בבית, כל מיני חוקים של עשה או אל תעשה. באמת מתוך מקום שכמו שאת אומרת ואומרת בצורה נורא מדויקת, אחרי שיש לי איזשהו פרופיל מתוך הבנה רגשית לצרכים הרגשיים שלי, מה אני באמת רוצה שיהיה. ואז אני הרבה יותר מדויקת פנימה, אבל אין דבר כזה 100%. בדיוק. 100%, דרך אגב, זה גם עניין של להבין, וזה בסדר, שאני יכולה להגיד, אוקיי, יש דברים שיותר קל לי להתפשר עליהם, ויש דברים שיותר, זה מצוין, נכון. אבל אני צריכה להבין אותם. לגמרי. כי אחר כך, זה כמו שאני אעלה על הרכב עכשיו, ואני אגיד לך, בואי, תגידי לי לאן, אני אגיד לך, לא יודעת, בוא ניסע. אוקיי? אני לא יודעת לאן אני נוסעת, אז אני יכולה להחליף מלא דייטים, ולפסול אותם בשנייה אחת, מבלי להבין בכלל אם הם נכונים לי, וזה אני חייבת לתת איזשהו סיפור קצר, מאוד מדויק. ישבה אצלי מישהי, אני לא הולכת איתך עכשיו, אני 20 שנה בתחום, אני יכולה להגיד לך, לפני 15 שנה. והיא באה על מציאת זוגיות, ואני, מה שנקרא, זה היה לי שפע של זמן, באחד מה שנקרא, במפגשים המתקדמים שלנו, אמרתי, בוא נעשה את המפגש הבא ברוטשילד. אמרת לי, מה? אמרתי לה, בוא נצא. אמרת לי, את רצינית? אמרתי, אני רוצה לראות הלכה למעשה עכשיו. ישבנו באיזשהו בר. דרך אגב, סיפרתי את זה בדיוק לפני שבוע בקורס שלי, ואמרתי להם, סיפרתי להם ככה, ישב מישהו שהסתכל עלינו, חייך, היא אומרת לי, אוי דנה, הוא ממש לא הטעם שלי. אמרתי, טוב, לא, אז לא. הקיצר, היה איזשהו רגע שהלכתי לשירותים, וכשיצאתי ראיתי שהוא ניגש, והם דיברו, ואני ראיתי אותה צוחקת ונהנית, והכל טוב ויפה, ואמרתי, טוב דנה, קחי לעצמך עוד כמה דקות, אל תחזרי.
כשחזרתי אחרי רבע שעה, כי בואי, את יודעת, באיזשהו שלב אני צריכה לחזור, אז הוא היה מאוד פרנדלי ואמר, אני נשוי, שם את זה על שולחן, אני לא באתי להכיר, לא באתי שום דבר, גם אשתו התקשרה, ואז הם פתוח, היה כאילו, הוא כזה נייס גאי, כזה מאוד פתוח, מאוד זה, הוא בא סתם, אמר שלום והלך, לא היה לזה שום מה שנקרא המשך, אוקיי? וראיתי איך הפנים שלה נפלו, כשהוא הציג את הדברים כאילו ככה, ואז אמרתי לה, מה? אמרתי לי, את רואה? כזה אני צריכה. אמרתי לה, איך כזה את צריכה? אמרת מקודם שאין סיכוי שאת יוצאת איתו. אמרתי לי, כן. ברגע שהוא פתח את הפה, הוא כזה כריזמטי, והוא סוחף, והוא כזה פרנדלי. אמרתי לה, תראי איך שפטת אותו, בגלל שבנראות הוא לא בדיוק מה שרצית. אמרתי, עכשיו בדיעבד, אם הוא היה היפותטית עכשיו פנוי, הייתי יוצאת איתו? אמרתי לי, ברור. אז זה מאוד מאוד מתכתב עם מה שאמרת על הפרופיל, כלומר, כמה אנשים יכולים לשלול אנשים, גם בדייט, אוקיי? נכון. בגלל שזה לא קרה כמו שהם ציפו שזה יקרה בדייט הראשון, והוא לא ענה לספר החוקים, וזה נורא שחור או לבן אצל אנשים בדברים האלה, אין גמישות מחשבתית. לא. וזה שני דברים שאתה חייב בשביל להצליח בזוגיות, אפרופו מה שאתה מתחיל ואיך אתה ממשיך, זה היכולת שלך לוותר ולהתפשר, כי זה החיים. אתה רוצה פנטהאוס בתל אביב, אבל בסוף אתה תיקח פנטהאוס בחדרה, כי מה לעשות? זה מה החשבון בנק שלך יכול כרגע להרשות לעצמך, ולאט לאט תתקדם. אבל בסוף, פשרות וויתורים, זה אין אופציה אחרת, וגמישות נפשית בעיניי זה הדבר שאדם שרוצה להיכנס למערכת יחסים, זה אחד הדברים הכי חשובים. ואנחנו צריכים להבין שאנחנו לומדים להכיר, ואת יודעת היום האפליקציות שאתה מסתכל בתמונה, וזה מה שנקרא חריצת הגורל של מישהו מולך. כמו מוצר על מדף. בדיוק, אני בוחרת את הטלוויזיה הזאת או את זאת. אבל בסוף, גם שם אני אומרת, קחו דקה. תקראו, תסתכלו בעיניים, תנסו לראות מה האדם משדר, כי זה הרוב ההיכרויות שהיום, אין מה לעשות. זאת אומרת, אם בעבר זה היה דרך חברים, דרך מקומות, היום זה התהפך, היום רוב ההיכרויות הם דרך אפליקציות, נאהב את זה או לא, אנחנו הולכים לכיוון הזה. אז אנחנו צריכים לדעת להתעסק עם זה נכון, להסתכל, לנסות לראות את המעבר ולהבין שגם שם אנחנו לא מגלים ברגע הראשון, מי עומד מולנו? לוקח זמן, גם לנו להיפתח. נכון. וגם לצד השני. ואנחנו צריכים לבוא, אני תמיד אומרת, את דיברת על 100%. אני אומרת, צריך רק 51%. שיש לו 1% יותר, מהתפילה, מאשר לא. מאשר לא. יש 51%, לכי. יש 3, תמשיכי עוד דייט. יש 3 דברים טובים שאת מוצאת בדייט הראשון. יופי, בדייט הבא תמצאי עוד 3 דברים. אל תתני לה 5, לא טובים לנהל. אנחנו נמצאים בחברה מאוד שיפוטית, ואני חייבת לבוא ולהגיד שאחד מהדברים שאני נורא מאמינה בהם, זה לא להקשיב לאנשים. אני כל הזמן אומרת, אל תקשיבו לסביבה שלכם, תשאלו את עצמכם. נכון. זה המדד, כי מספיק שאותה אחת תחזור מדייט, והיא תשב עם חברה ותשתף אותה, והיא תגיד לה, ככה? אני לא הייתי הולכת עוד פעם, והיא טיפה, מה שיקרא, לא מגובשת פנימה, וההשפעה החיצונית מאוד מכריעה פה עוד חסם בדבר הזה. נכון. זהו, היא פוסלת אותו על הסף, לגמרי. כי גם מאוד זה עניין של מה אנשים יגידו. ממש. מה האמא תגיד, והאחות הגדולה, נכון. והאם הוא שווה לאקס שאני עושה בו השוואות, שזה בכלל חסם. שזה השם מרחם ויציל, אני אומרת, אלוהים, זה לא נגמר. ממש, 2 המילים לא שאמרת. יכולה לרדת, אני צריכה לעלות. לגמרי. ועוד במיוחד אם זה היה אחד כזה שנקטע באיבו, את יודעת, נגיד יש לי הרבה כאלה שמגיעות, זה היה אחרי הצבא, והוא נסע לטיול הגדול, והם לא חזרו, ונשאר רק השלב של ההתאהבות, שעוד לא גילו בכלל את המקום, והם יכולים להתקע על זה, לפעמים הייתה לי מישהי שנתקעה 16 שנים, 10 שנים, המון שנים, על הזיכרון ההוא, הוא כבר נשוי עם 3, הם עדיין מחכות לדבר הזה, למושלם כמו שירגישו, אבל זאת הייתה אהבה ראשונה והתאהבות, וזה לא אומר עדיין כלום על האדם שהוא, ואנחנו מספרים לעצמנו סיפור וגם עושים אידיאליזציה. זה הבעיה עם אקסים, שאנחנו פתאום שכחנו להם. קדוש. מה, שכחנו להם את כל פוסטר מעל המיטה, בוקר וערב לפני השינה. אבל במבחן תוצאה הוא לא סיפק את הסחורה, בואו. בדיוק, בסוף אתם לא ביחד. כן. זה לא משנה רגע אם את לא רצית אותו בגלל מה שהוא עשה או לא עשה, וזה לא משנה אם הוא, אז הוא לא יכול לתת לך את מה שאת רוצה. נכון. בסוף
אנחנו שוכחים להסתכל על החלקים האלה, ואקסים זה מעכב מטורף שקיים אצלנו. ממש ככה, זה משהו שאנחנו כאילו מנותקים מהסיבה המקורית, ואנחנו כבר מייצרים שם משהו לגמרי אחר. ויש עוד איזשהו חסם מאוד מאוד גדול, את יודעת שהוא בפועל גם לא קרה. זה יותר סיפור שאנחנו בונים לעצמנו, של אנשים שיושבים פה ואומרים לי, אני לא בקשר, לא בזוגיות, גם מספרים, מה שנקרא, חיים עוברים לידם 10 ו-15 שנה, וגם יותר, בין פרק א', היא לא יצאה מאז, מהגירושים, מה שנקרא, לא יצאה לדייטים, כמה זמן עבר? 20 שנה. ולמה? יש פה פחד. ההימנעות הזאת, שציינת אותה מקודם, אבל היא לא מבוססת. זאת אומרת, את יודעת, אני תמיד אומרת, בכל דבר בחיים, האמת נמצאת בפרטים הקטנים. וזהו שהפרטים הקטנים הם כל כך מטושטשים ואין נימוקים, שהאמונה הופכת להיות מה שנקרא מבוססת כלום. נכון. זה אני משמיע על עצמי משהו, שאין לי שום סימוכין, הלכה למעשה, לפדות את האמירה הזאת, בשביל להבין על סמך מה ביססתי אותה. נכון. ואני מייצר לעצמי פחדים, וזה מאוד מקבע אותי. ובגלל זה אני גם לא עושה שום דבר, כדי לצאת לדייטים. כשמישהו אומרת לי, אני משקיעה בזה, אוקיי, מה זה אומר שאת משקיעה בדייטים? חברים שלי הכירו לי, יאללה, כמה חברים יש לך? בואי דברי איתי על המעגל הזה. 10, 20, 30, כל אחד הביא לך אחד. בסדר? כאילו, אני אומרת, סתם מעניין אותי, זה אנשים משקרים לעצמם או שרמת תודעה מאוד נמוכה? או שזה גם וגם כל התשובות נכונות? אז תראי, קודם כל אני חושבת שהרווח שלהם הוא כל כך גדול, מזה שלא משנה מה, הפחד לא יתממש, זאת אומרת, אני לא אחווה עוד פעם דחייה, אני לא אחווה עוד פעם פגיעה, ששווה להם לספר לעצמם את הסיפור הזה, ולהאמין בו, ולאחוז בו, וברגע שאני אוחזת במשהו, הוא אוחז בי, ולכן אני נשארת בלי. יש לי לגיטימציה. בדיוק, אז את יודעת, זה כל הדברים, מה שנקרא שאמרת, ביחד, אבל הרבה פעמים דווקא נראה אנשים בדיוק, כמו שתיארת, שהם יוצאים כל יום לדייט. זאת אומרת, זה יכול להיות אפילו שאני אצא למלא דייטים, אבל אני בתפיסה עצמית נמוכה. אני באה ממקום מרצה. אני ישר נותנת את כל כולי, מספרת את כל החיים שלי, הכי כזו או מקשיבה לו בלי סוף, יש מישהו שאומר לי, בסוף הדייטים שלי הוא תמיד בוכה. אוקיי? זאת אומרת, הוא מה שנקרא, מצא מטפלת, למה המשיך שלם 400 שקל לפסיכולוגית? תענוג. אז כל המקומות האלה שאני יכולה, ברגע שאני קולטת שאני עובדת בזה, גם אם שיגעתי את החברות שלי וכל יום מישהו, מכיר לי מישהו לצאת איתו, בסוף אני צריכה לשים לב, מי אני בדייט? מה אני מביאה מעצמי? זאת אומרת, כי הדבר הזה שאומרת, אני יוצאת למלא דייטים, אני הולכת למלא קורסים, אני לומדת את התחום הזה. ומחזרת טעויות. בדיוק. למה? כי בסוף אני לא באמת עושה עבודה, אני עושה וי. אני לא עושה עבודה, אני לא מתבוננת פנימה, אני לא באמת עוברת דרך הפחדים שלי. אני חושבת שאנשים מחפשים, לכן יש לי קצת בעיה מהמושג כלים, אני אומרת את זה כל הזמן, למרות שאת בכובע אימוני, נכון? כן. למה? כי אני חושבת שזה עניין תודעתי. עכשיו, כשבן אדם הולך לכל מיני קורסים, והוא מקבל כלים, אוקיי? הוא מקבל כלים על דברים של, כאילו, להבין תמונת מצב ולהשתמש ב-1, 2, 3, בסדר? אבל אני אומרת, בדבר הזה, ואת אומרת את זה כל כך מדויק, יש פה עניין תודעתי. נכון. שהוא לגמרי שונה. זאת אומרת, זה הרבה יותר עמוק מכלי. אז רק אני אעשה דיוק. נכון שאני באה מעולם האימוני, אבל אני משלבת המון את העולם הטיפולי. זאת אומרת, אני למדתי גם המון שנים את הנושא של טיפול רגשי וזוגי, ואני בעצם משלבת את שני החלקים האלה. אי אפשר להתעסק בעולם הזוגיות כשלמדת הקורס אימון. זה לא יעבוד. אז בוא נעצור שנייה פה על הדבר הזה, וזה משהו שנורא חשוב לחדד, כי רוב האנשים שמגיעים אליי, אני לא יד ראשונה. בסדר? זאת אומרת, הם עברו כבר קורסים, ועברו NLP, כל אחד NLP מאסטר, וגורו של הגורו של הזן של המאסטר של ה-NLP. מהמם, אבל, ויש באמת אבל, אני חושבת שיש פה חוסר הבנה בסיסית, וזה התפקיד מבחינתי של הפודקאסט הזה, זה להנגיש לאנשים ידע, כדי גם לעזור להם לכוון נכון. כי כמו שאת אומרת, זה לא רק עניין של כלי. זה גם הכלי עניין... הוא בסוף. הוא בסוף, בול. זה הסיפור. זה המקום של להבין קודם כל למה אני נמצא במקום שאני נמצא, ממש. ואיך הגעתי אליו. נכון. עוד לפני מה אני בסופו של דבר מקפל.
לגמרי. ולמה זה נורא נורא חשוב? כי אם אני לא יודע לזהות את זה, אני לא יודע לשנות את זה. זה אומר שאני רק משנה התנהגות. אם אפרופו מעגל אפרת, זה רק שאני משנה תגובה. נכון. אם אני אשנה התנהגות וישנה תגובה, אני משמרת את האמונות, משמרת את התפיסה, משמרת את התודעה, משמרת את הפחדים, לא עשיתי כלום, החלפתי התנהגות. העבודה היא על הפרשנות שלי. בדיוק. ברגע שאני מבינה את הפרשנות, אז זה הרבה יותר עמוק אוקיי, איך אני מגיבה אחרת. נכון, נכון, ולכן... הפלסטר הזה, המאוד שטחי, יש לציין. ואז אומרים לי, רגע, אבל הייתי בקורס למציאת זוגיות, וזה לא עבד, איך את מסבירה את זה? אז א', אני לא יודעת מה היה שם, אוקיי? ואני גם לא יודעת, יכול להיות שהקורס היה מהמם, אבל האדם לא עשה את העבודה שהוא צריך לעשות. שזה אגב קורה לא מעט, אני יכולה לספר גם עליי. גם אני 23 שנים כבר, גם בתהליכים אישיים וגם בלימודים של עולם הטיפול הרגשי תודעות וזוגיות, ובאמת, לא מפסיקה, אני אהיה מטופלת ותלמידה נצחית, אני מאוד אוהבת תודעת תלמיד, אני מאוד מאוד מאמינה בזה שאנחנו עוד לא יודעים כלום כמה שאנחנו יודעים. ואני יכולה להגיד ששנים ראשונות, אני זוכרת שאחרי בערך 5, 6, 10 שנים הגעתי לאיזו פגישה עם המטפל שלי ואמרתי לו, תקשיב, אני עושה הכל, אבל כלום לא זז. ואז הוא אמר לי, כי את לא באמת עושה. והוא פגש אותי בנקודה שהבנתי מה זה אומר, שאני מגיעה ומדברת את זה ומדקלמת את זה, אבל... תלמידה מצטיינת. בדיוק. והיא יכולה ללמד את כל העולם, אבל לא באמת עושה. אין יישום. בדיוק. לא עוברת דרך הפחדים, לא משנה, לא מתמודדת, לא מכניסה באמת לתוכי. ובנקודה הזאת הייתה תפנית, ושם התחלתי להרגיש באמת את ההתפתחות. ולכן זה שהאדם הוא אצל המטפל הכי טוב בעולם, או בקורסים הכי טובים בעולם, 10, 20 שנה, הכל תלוי מה אני עושה עם הידע שאני מקבלת אותו הדבר פה. נכון. מישהו יכול לקחת את החסם ולהגיד, יש לי את החסם הזה, ואז אוקיי, הבנתי. חוץ מלהבין מה עשית לשנות אותו. עכשיו, יש פה באמת עניין של חקירה פנימית. זאת אומרת, הרעיון הוא, עוד לפני הכלי, בסדר? הכלי, כמו שאת אומרת, זה השורה התחתונה. אבל לפני הכלי, זה באמת להבין למה אני מתנהג כמו שאני מתנהג. למשל. האבחון. האבחון. נלך יותר מזה. למשל, אחד מהדברים שהם מאוד מאוד שכיחים, זה הריצוי. זאת אומרת, המקום הזה שנשים סופר, וגברים, שלא תגידי שאני מזניחה אתכם, בסדר? סופר איכותיים, יוצאים לדייטים. עכשיו, את יודעת מה אני שומעת? כל הזמן, תקשיבי, אני נראית מאוד טוב, כאילו היא מוכרת לי עכשיו. אני נראית מאוד טוב. אפילו יש אנשים שיגידו שאני יפה. יש לי תואר ראשון בזה, יש לי תואר שני בזה. עבודה שהיא... יש לי עבודה, אני מתפרנסת מאוד יפה, ואני אומרת לה, אני לא הצלחתי להבין מה הקשר. מה הקשר? אז אני אגיד לה הפוך, תקשיבי, אני מכירה הרבה שאין להם תואר, בקושי יש להם תעודת בגרות, נראות ככה, חצי קלאץ', אבל בזוגיות מהממת. למה? כי הן מעריכות את עצמם. עכשיו, האם זה הכל יושב על הערכה? התשובה היא כן. נכון, על תפיסה עצמית לגמרי, ואני רוצה להגיד רגע משהו על ריצוי. בבקשה. הרבה פעמים, אני תמיד גם אומרת, כל הקורסים שלי למציאת זוגיות מתחילים בהבנה מה התנאי שלי להרגשת השייכות, שאפרופו פנימה, אין פנימה מזה. זאת אומרת, כאשר אני מבינה, הרי שייכות זה הדבר שהוא ההישרדות שלנו, אנחנו כולנו רוצים להרגיש שייכות, אבל במילים אחרות, אנחנו לא רוצים להרגיש לבד. בדידות. נכון, אנחנו לא רוצים להרגיש בדידות. כן, ואז בעצם אנחנו יצרנו כל מיני תנאים שרק אם הם מתקיימים, אנחנו מרגישים שייכים. כלומר, אם מישהו דואג לי, אני מרגישה שייכת. אם מישהו שם אותי במרכז, אני מרגישה שייכת. אם אני בעליונות, אני מרגישה שייכת. אני צריכה להבין את התנאי שלי להרגשת שייכות. ריצוי הוא הרבה פעמים התנאי. כלומר, ברור לי שאת מסכימה איתי שאנשים לא יכולים פשוט לשנות את הריצוי. כי הריצוי יושב על. אנחנו צריכים להבין למה אני מרצה. מה אני משיגה מזה? איך דרך זה אני מרגישה שייכת? וכאשר אני מבינה את זה, אז אני יכולה לעשות את השינוי המבורך, ולהיות במקום הזה שהוא שוויוני, ולתת ולקבל, ולתת מתוך בחירה ולא מתוך הרצון שיאהבו אותי או יעריכו אותי. וזה מאוד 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 חשוב להבין רגע למה אני מגיעה למקום שאני מרצה. כי כשאדם פשוט משנה את זה, ושזה יושב לו על זה שרק ככה הוא מרגיש שייכות שמרוצים ממנו, אז הוא יכול להרגיש ברגע אחד מאוד בודד. אנחנו צריכים בעצם מה שנקרא לסדר לו קודם את שתי הרגליים, כדי שהוא יבין למה הוא עושה את זה, יוכל להרחיב את התנאי הזה, כלומר להיות במקום שהוא
מרגיש שייך גם כשזה לא מתקיים, גם כשלא מרוצים ממנו, ואז אין ברכה כמו מה שנקרא לשחרר את המקום הזה, כי אני באמת יכולה להביא אותי. כשאני מרצה, אז אני מבטלת אותי. אבל אני חושבת שהמילה שייכות לא כל כך קשורה פה לדעתי. אני קוראת לזה לא מספיק טוב. עכשיו, לא מספיק טוב יכול להתכתב בסופו של דבר למקום של שייך לא שייך, בסדר? אבל אני כן שמה איזושהי מדרגה, כי אדם שהוא מרצה, מה הוא עושה בעצם? הוא מתאים את עצמו. נכון. הוא מתאים את עצמו משום שמה שהוא מאמין מבלי, אולי זה אפילו תת-הכרתי מבחינתו, זה מה שיש לי להציע, זה לא מספיק טוב. אז בגלל שזה לא מספיק טוב, אני צריך מה שיקרא לייצר משהו, או שאני אהפוך להיות מה שנקרא הזמינות גבוהה, או ליצן החצר, כדי לשמור על עניין. נכון. זאת אומרת, יש לי זה המון כובעים, בדיוק, וזה כל זה בשביל להיות שייך למישהו שמולי. כל זה לפני השייכות, זה כדי שאני ארגיש טוב עם עצמי. והסיבה היא שצריך באמת להבין פה, זה למה אני מרגיש שאני לא מספיק טוב. כי השייכות היא התוצאה. הדרך הפעולה מתכתבת עם המקום הזה שנקרא אני לא מספיק טוב. זאת אומרת, זה הפרשנות שלי מתוך אירועים אסוציאטיביים, שקשורים לילדות, שקיבלו נכון. תפיסת האני שלי. בדיוק. עכשיו, כדי לשנות את זה, אז זה באמת עניין של שינוי קוגניטיבי, זאת אומרת, לחזור לאותם אירועים ולשנות נכון. את השיח. וזה מה שחשוב, שאנשים יבינו שאי אפשר פשוט לשנות התנהגות, זאת אומרת, אני לא יכולה להיות פתאום לא מרצה, ואז להרגיש טוב איתי. זה לא יעבוד. אני מזייף. אין דבר כזה, אני סיימתי לרצות. זה סיסמה. זה מרד, שיחזיק בדיוק במה שנקרא, בלהט הרגע, בלהט הכעס של אני מורד עכשיו בעולם, כי נמאס לי שאני 3 נקודות, אבל זה לא ירקום באמת אור וגידים, משום נכון. שאין לי את הדרך. לגמרי. אנחנו צריכים ממש לבנות את הדרך, ואז זה מאוד מאוד מתכתב לתחילת השיחה שלנו, שאני יכולה להיות ככה, מה שנקרא לשמור על עצמי 3 חודשים, ולגלם תפקיד, כי אני לא מעורבת עדיין רגשית, עוד לא התרסקתי, אבל זה יתפוס אותי בהמשך הזוגיות, כי אני לא יודעת להציב גבולות, כן אותי ברמה של רגע, מה אני רוצה? מה אני מרגישה עכשיו? מה הצרכים שלי? איך אני מרגישה עכשיו ביחס למה שקרה? והדברים, או נמנעת, אני מרגישה דברים, אבל אני לא מבטא אותם, לא מדברת עליהם, שמה אותם בצד. נכון. ואלה הם בסופו של דבר הפגיעה הממשית במערכת הזוגית. נכון. ולכן גם אם נהייתה זוגיות, אוקיי, ביטלתי את עצמי, ריציתי, לא סיפרתי, עדיין אני עם הערכה עצמית שהיא ברצפה, יכול להיות שתהיה לי זוגיות, אבל היא יכולה להיות מרעילה ועד פשוט זוגיות אלימה. שאני לגמרי אלימה, וזוגיות שאני כל הזמן באיזשהו מאמץ לשמור עליה, ואין פה, אני לא מקבלת, אני רק נותנת בה. יכול להיות הרבה מאוד דוגמאות אחרות של זוגיות שהיא לא טובה, גם אם אני בעליונות ואני השולטת, זאת אומרת, זה יכול ללכת להרבה מאוד צדדים. גם זה שצריך לשלוט, זה זה שצריך לדעת לשחרר בסופו של דבר. נכון, בדיוק. והשליטה הזאת היא גם כל מה שקצוות, גם זאת השתלטנית אובר, או זאת שמאפשרת אובר. זה מה שנקרא נמנעת, הם קצוות של הערכה עצמית נמוכה. נכון, בדיוק. ולכן, בסוף זה שאני השגתי זוגיות באמצעות ההתנהלות שלי, האוטומטית שלי, שאולי לא היוותה לי חסם, היא היוותה לי חסם למצוא זוגיות תקינה, בריאה, שוויונית, אבל בסוף נכנסתי לזוגיות, בסוף, כמו שפרופסור זיווית אברמסון אומרת, כל עם כבוש מורד. גם האדם שהוא נשלט בתוך זוגיות, מתוך בחירה שלו, הוא לא יכול להחזיק בזה לאורך זמן, וזה בסוף מתפוצץ. זה משהו שאנחנו לא יכולים להיות בו לאורך זמן, ולכן הבסיס, אם נסכים על זה, זה קודם כל עבודה על המקום של תפיסה עצמית, הערכה עצמית, ביטחון, דימוי, המקום של אהבה, חמלה כלפי עצמי, קבלה. אין אפשרות שמישהו יקבל אותי, יאהב אותי, יעוף עליי, יחזר אחריי, כמו שאני חולמת, כשאני לא מסוגלת להסתכל במראה, ופשוט לעוף על מה שאני רואה. זה כל כך נכון, ואני כאילו, אני מקשיבה לך, ואני שומעת גם את עצמי, ואני שומעת גם את המחשבות של המאזינים העתידיים של הפרק הזה, כי כשאדם בא לצורך העניין מבית ביקורתי, שיפוטי, הוא ישמע את הפרק הזה ויגיד, איך
זה שהוא לא יודע להתנהג, שם אותי להיות אשמה. אז בואו נחליף את המילה אשמה לאחריות. אחריות. אין אשמים, בסדר? ממש. אנחנו פה בעניין של לעזור, מה אנחנו עושים בעצם? אנחנו מדברות פה על תוצאות של כל מיני מצבים, ואנחנו אומרים בואו נבין איך הגענו למצב הזה. איך הגענו למצב, כל החיים זה גורם ותוצאה. עכשיו, אדם שרוצה להיות בשליטה, בכל דבר בחיים שלו, צריך להבין איך הוא הגיע למציאות שהוא נמצא בכל תחום ותחום. עכשיו, כדי להבין את זה, הוא צריך לדעת לקרוא את המפה. ולקרוא את המפה זה להבין את ההשתלשלות האירועים של החלטות בצמתים מסוימים, של בחירות שעשינו, של למה לעשות ככה ולא לעשות אחרת, כדי להבין את הדבר הזה. כשאני נמצא במקום שיש לי קושי לקבל ביקורת, אוקיי? וזה משהו שהוא סופר שכיח מי כמוך יודעת, אז קשה לי לקבל את זה שאני צריכה לשנות. כי אני עכשיו יהיה מה שנקרא הקהל שלי ויגיד, אני עושה הכל, אוקיי? אני יוזמת את השיחות, אני משקיעה בזוגיות, אני עושה את המחוות, אני סוגרת לנו את החופשות, גם פה אני צריכה לעבוד על הדבר הזה. שאגב, כבר מזה שאת אומרת, את עושה את הכל, כבר את לא אמורה לעשות הבעיה, הכל, נכון? מה שנקרא זה, את לא צריכה לנהל את הקשר הזה, את צריכה, אדם שרוצה להיות מחוזר ונאהב, הוא בדיוק במקום הזה שהוא גם צריך לדעת לשחרר. תנוחי. בדיוק. תנוחי. תלמדי לקבל. תנוחי ותביני, אוקיי, שאת יכולה להרים את הרגליים, להכין לעצמך כוס קפה, ולהגיד, וואו, אני עושה מלא, וכדי לקבל, אני צריכה פשוט להנמיך טיפה את הלהבה, ולקחת צעד אחד אחורה, וברגע שאני רק עושה, אני מקבעת את הקשר הזה כדי שהוא יבין שזו הדינמיקה. נכון. אחר כך היא מתפלה למה הוא לא עושה כלום, כי את עושה הכל. אבל בואי רגע נגיד משהו על המקום הזה שדיברת על הביקורת, ועל זה שמנהלות הכל וכולי, ושהן לא יודעות לקבל, וניקח רגע את כל הדבר הזה, ונזכיר משהו מאוד חשוב. משמרות את המקום הזה שלא לדעת לקבל ולהיות מחוזרות וכולי. זה הקיבעון שאני אומרת, זה המסגרת. למה הם עושים, מה עוד קורה שבעיניי זה הדבר הראשון שצריך לשנות? הם אומרות, בא לי שאתה תזמין לנו את החופשה, או אתה תחזר, הנה שחררתי, אבל אז הוא עושה את מה שהוא יודע, נכון? הוא לוקח אותך לצימר שהוא יודע, למסעדה שהוא יודע, ואז את מגיעה ואת לא יודעת, זה לא מה שרציתי, זה לא הזה שלי. ולכן את מקבלת את המשפט, לא משנה מה אני אעשה, היא אף פעם לא מתרצה. בדיוק. אז אנחנו צריכים... בוא בלי תחתית, כאלה, משפטים מבית היוצר. אז אנחנו צריכים רגע גם להבין מה אני מעדיפה יותר. בסוף, אם אני כל הזמן אנסה להפוך אותו להיות אני, אז אני לא איתו. אני יכולה להגיד לו מה אני אוהבת יותר, מה אני אוהבת פחות, כמובן, וללמוד לבקש ולכוון, והתפקיד שלי הוא ללמד אותו מה אני רוצה, איך הוא ידע. הוא יודע מה אמא שלו רצתה, מה אחותו ומה האקסיות, הוא לא יודע מה אני רוצה, אם אני לא מבקשת את זה. וזה שאני עושה במקומנו, זה גם לא אומר שהוא יודע מה אני רוצה, כי הוא רגיל שאני עושה, הוא לא קולט את כל התהליך שיש לי בתוך המוח, איך אני בוחרת, איך אני מזמינה, מה אני מסתכלת. יותר פשוט, הוא לא את. בדיוק. קשה לנו לקבל את זה. בדיוק. הוא לא את. נכון. תפנימי. עכשיו, זה קשה. עכשיו, אני אומרת, תראי, היה לי פתרון הכי טכני, אבל עושה קסמים. אמרתי לבנות הקשר שכאילו, זה שטנץ, אתה יודעת, זה כאילו הפנים מתחלפות, שהן מאוד מתחלפות, אבל אותן תלונות. אמרתי, תקשיבי, תשקיעי סוף שבוע אחד, תעשי כל שורה רעיון או משפט, בסדר? תקפלי, שימי באיזושהי קופסה קטנה בצד שלו בשידה, כל יום חמישי תוציא פתק, כל פתק זה בינגו. אוקיי, מה היית רוצה לשמוע, איזה מקום היית רוצה שהוא ייקח, כי הכל זה שלך. לגמרי. פלוס תעופי על זה, שזה כאילו הוא הביא את זה והוא עשה את זה, תראו את הקרדיט, בלי מלחמת קרדיטים בזוגיות. נכון, אבל זה ברמת התפעול, אוקיי? ברמה הרגשית שהדברים קצת יותר מורכבים, אני חושבת וזה כולנו נופלות בזה, אם אנחנו נוריד את כמות הביקורת, כי זה נורא מדהים שאנחנו מצד אחד נורא רגישות לביקורת, כי קיבלנו אותה בבית, מצד שני הפכנו להיות כמו ההורים שלנו. נכון. מבקרות. נכון. זה לא וזה. ואני אומרת, בוא נוריד. וכשאנחנו מחזקים את החברות, אז יש גם בצד השני מישהו שרוצה ללמוד. ממש. ורוצה להבין, ומוכן לשפר את עצמו. וזה מקסים למשל, שנגיד לקורסים, שזה נורא הפתיע אותי, שמישהו אומרת לי, רשמתי את בעלי לקורס התפתחות, ואמרתי לה, אני לא אוהבת את זה, כי כבר קרה לי שמי שרשמה את בעלה, רק שבעלה לא ידע לאן הוא נרשם, אוקיי? מה שנקרא חוג דנה. ממש, אני פה בגלל אשתי לא יודע למה, אמרה לי לבוא. כן, אמרה לי לבוא וזה ייראה בהתאם. אמרתי, הוא צריך לרצות. אבל אם יש חברות טובה,
אז הוא רוצה לבוא, כי זה חשוב לו. נכון. הוא פתוח לדברים, כי הוא לא מרגיש את הביקורת, הוא מבין שזה משפר אותו, זה מקום אחר. נכון. אבל כשיש לי רגשי נחיתות, ואני מתוסכלת, ואני שיפוטית, ואני בלתי נסבלת, סליחה, אוקיי? אז זה קשוח. שזה הרבה פעמים קורה לנו אחרי החתונה. זאת אומרת, יש ספר כזה גם של דוקטור שרה ברנסון, שהיא מדברת על זה שאיך אנחנו נהיות קסטנייפיות, כאילו האשתו של ניטשה, שהייתה מכשפה כזאת. כן. וברגע שאנחנו מתחתנות, בטח אחרי שבא הילד הראשון, רמות המרמור, אגב, מאוד הגיוניות, שהוא ממשיך את חייו, ואני שילמתי מחיר מטורף בגוף שלי, בזמן שלי, בתחביבים שלי. הוא חזר לסורו אחרי שבוע. אחרי יומיים. ואז איך היא אומרת לו כשהוא פותח את הדלת? כך. בדיוק. שחק איתו 10 דקות, קחי חזרה. בדיוק. כי גם אגב, פה יש תפיסה, אם נזכיר עוד מישהו חכם, של דוקטור אלי כץ מדבר על הטעות הזאת, שגברים חושבים שיש להם מה לתת לילדים שלהם רק מגיל שנה. נכון, שמתקשרים. כי התפקיד שלהם זה לשחק איתם. נכון. אבל לא, אתם יכולים לעשות את זה מגיל יום, לא צריך לחכות לגיל שנה. ואז מה שקורה, אני צוברת מרמורים ותסכולים והכל, שבסוף זה על מי זה יצא. זה יצא על מי שאיתי 24 שעות, והוא לא יהיה הילד שלי, כי מול הילד שלי אני יודעת לנהל את זה. ולכן אני חושבת שבסוף מילת המפתח פה היא תקשורת, שאנחנו נדבר עליה תמיד, ואם כבר, אנחנו מדברים עליה כבר מהדייט הראשון, ללמוד לתקשר אותי, את הצרכים שלי, את הבקשות שלי. אם שם נגיע, אחרי שעשינו עבודה על התפיסה העצמית שלי ועל הערכה העצמית שלי, וההבנה שמגיע לי, בדיוק כמו שאני רוצה לתת, אני גם מגיע לי לקבל. אז אם אני ידע לתקשר את האדם שאני, את האהבות שלי, את הטעם שלי, את מה שבא לי מהדייט הראשון, אז אנחנו נדע לבנות את הדבר הזה, זה ייבנה למקום טוב. זאת אומרת, ההסתרות האלה של מי אני ומה הרצונות שלי, בסוף מביאות להתפוצצות ולביקורת, ולניהול שלי את הדברים, כי אף פעם לא ביקשתי ממנו שיארגן לנו איזו חופשה. במילים אחרות, את אומרת תשתיות. אז אם ניקח את כל הדבר הזה ונחבר בסוף חשוב להבין שאני צריכה ללמוד להביא חלקים ממני כבר מהדייט הראשון, כבר אפילו מהשיחה שלפני, כדי שאני אוכל לבנות את הקשר הזה בצורה שהיא בסוף תשרת אותי ותשרת אותו ותשרת אותנו. ואם דיברנו על החסמים, אז הדבר, ונעשה רגע איזשהו סדר ככה מכל מה שאמרנו, אז הדבר הראשון זה באמת שאדם מגיע לתהליך, הוא צריך לעבוד על התפיסה העצמית שלו, שמתחלקת לערך שלו, לדימוי שלו, לביטחון שלו, לאהבה שלו ולרמת החמלה, במקום הביקורת שהוא מסוגל לתת לעצמו. הוא צריך להבחן את החסמים, את הפחדים, את מה שמנהל אותו, ורק אחרי שאנחנו עובדים על החלקים האלה, להתחיל למצוא זוגיות. עד אז, אני תמיד אומרת לכל מי שאצלי, חודשיים ראשונים אין דייטים. את צנועה בחודשיים. כן, מה שנקרא. גם א' זה נורא תלת, זה תלוי סיטואציה. נכון. דבר שני, אני אומרת, כדי להיות ביחד צריך לדעת להיות לבד. נכון. אני מאוד מאוד מאמינה בזה. מסכימה. למה אני אומרת לגמרי מה שנקרא להיות באיזשהו, לא דיאטה, בצום של דייטים, כי אתה הולך לפגוע בעצמך. כי אתה תמחזר עד שלא תלמד אחרת, נכון. אז אני ממש מסכימה עם זה. אני חייבת רק לבוא ולהוסיף, שאנשים, את מדברת על תקשורת ואני קוראת לזה חברות, ובאמת לבוא ולדבר על דברים מ-day one, אבל אני יודעת וזה מאוד מתכתב עם השם של הפרק הזה, על עבודה על מחסומים, הרי יש פה איזשהו פינג פונג מאוד מאוד גדול, בין הראש לראש או בין הראש לרגש בשיח הפנימי, שמתכתב על הדבר הזה שנקרא, אני מאוד מפחדת, שאם אני אגיד את מה שיש לי, הוא יקום וילך. נכון. ואז אני, מה שנקרא, עושה איזשהו מזעור, מה שנקרא, עושה גדר מסלול מחדש, ואני אומרת, אוקיי, אז את זה אני לא אגיד לו, וזה יישמע קטנוני מדי, ופה אני מזהה משהו שמפריע לי, אבל מה לעשות? אני לא יכולה לפתוח את זה איתו, כי איך זה ייראה? זאת אומרת, ברגע שהראש שלנו מתחיל לעבוד בצורה כזאת, וזה מה שנקרא, זה המחשבות שלנו, אנחנו מאוד מאוד מכתיבים את הדרך הזאת
של להיות כנועים לדבר הזה ולקבע את הצורת חשיבה, כי הראש שלנו מאוד מחדיר לנו פחדים. ופה מתחיל בעצם העניין של אני יכול גם וגם, ובשביל זה מה שנקרא יש את הקורסים שלנו. גם וגם זה אומר אני יכול ויכולה להביע את דעתי בצורה מסוימת, כדי שזה ייפול באמת על אוזניים שרוצות להבין ולא להתגונן. ומצד שני, אני עדיין יכולה לשמר את הזוגיות הזאת ולשמור על עצמי תוך כדי תנועה, וקוראים לזה מידתיות. בדיוק, וניקח את המילה מידתיות, גם במקום הזה של אני גם צריכה לשאול את עצמי מה מהדברים שמפריעים לי אני רוצה להגיד ומה אני רוצה לקבל. כי אם אני גם, אני בוודאי אומרת, תגידו את מה שאתם מרגישות, את מה שחסר, את מה שיש, את מה שאתם רוצות, אבל גם לפעמים אנחנו באוטוסטרדה שלה להגיד שהצד השני מרגיש מוצף, הוא מרגיש שרוצים לשנות אותו. אז תסתכלו רגע ותשאלו מה, אני תמיד אומרת, תשאלו מה האבל הבלים ומה יהרג ובל יעבור. יש אנשים שלא יודעים להבדיל ביניהם. נכון. ומציפים את המערכת. בדיוק. ואז את יודעת, אז אפשר לקחת את זה גם לצד השני, כי המילה מידתיות שאמרת, היא בעיניי הדבר שאנחנו צריכות לשים אותו כותרת. בדיוק. כי בדיוק זה הסיפור. כי אני לא יכולה לא להגיד כלום, ואני גם לא יכולה רק להגיד. שני הצדדים האלה. אז שמישהו אומרת לי, אז איך אני אדע? אני אגיד, את צריכה לשאול את עצמך. נכון. זה עוד פעם מחבר אותנו שוב, וזה כמו כל דבר, הוא חוזר אלינו. ספירלה. בדיוק, זה ספירלה שחוזרת אלינו, כי אנחנו צריכים לעשות את הבחירה, באמת מתוך מקום של מה חשוב לנו, ועל מה אנחנו יכולים להתפשר, ואם אני לא יכולה להתפשר על שום דבר, זה גם שיחה בפני עצמה. אז אנחנו נחזור לגמישות הנפשית שאנחנו דיברנו עליה מקודם, שבלעדיה אי אפשר להיכנס לקשר, כי אחרת אני אהיה נשואה לעצמי. נכון, זה הסיפור. נכון. אז כן, וזה לא פשרה דרך אגב, לא להיות נשואה לעצמי, זה לא פשרה אם אני לא מוותרת על כלום, כי יש כאלה אומרים לי, גם זה חשוב לי וגם זה חשוב. צריך, מה שאני אומרת עוד פעם, זה להוריד את הדברים לקרקע, ולהבין מה זה אומר זה וזה וזה וזה, כי יש הרבה מאוד ברברת שמה. אנחנו 50% מהזוגיות, בסוף יש שם עוד מישהו שגם יש לו דברים חשובים, ואנחנו צריכים לראות מה חשוב לו ומה חשוב לנו, כדי ששנינו נרגיש טוב בתוך הקשר הזה, והצרכים של שני הצדדים יסופקו כבר מהדייט הראשון. זאת אומרת, אז בדייט הראשון זה הצורך שלי אולי שהוא יאסוף אותי, אבל הצורך שלו שאני אעיר לו פנים לצורך העניין. כל אחד זה מביא מה שנקרא כך ותן מההתחלה. ממש ככה, זה מה שנקרא להישאר לפחות עקבי בסנטר שלי, בהבנה הזאת, ומשם לעלות כיתה. נכון. תודה רבה, היה סופר מרתק. איזה כיף היה לי, תודה רבה. שמחתי. יש לי תחושה שאנחנו עוד ניפגש פה, כן. זה הזמן לעשות בדק בית, לקחת מה שנקרא לשבת ממש עם דף ועט, ולבחון את עצמי. איפה דילגתי, מה לא עשיתי, איפה השמעתי רק שעשיתי, וכמה אני באמת מדויק בעשייה ולא רק בהבנת הדברים. פרק חובה לצד הבא שלכם במציאת הזוגיות. בהצלחה.